אומר שלמה, מה שהיה כבר הוא, ואשר להיות כבר היה, והאלוהים יבקש את נרדף. לאורך כל הדרך בספר קהלת רואים ששלמה מדבר מאוד בקצרה, כשנראה שחסר איזה מילות קישור בין זה לזה, אבל כשמתבוננים רואים מה הוא אומר כאן. אומר שלמה, מה שהיה כבר הוא, כלומר דברים שהיו, אז זה כבר קיים, זה המציאות, אתה יכול לשנות את מה שהיה, אז על מה שהיה אין מה לדאוג, כי זה כבר קרה, אתה לא יכול לשנות, מה שהיה היה. מה תאמר? אני דואג מהעתיד. כאן הוא נותן כיוון חשיבה מאוד גבוה. ואשר להיות כבר היה. מה שעתיד להיות כבר היה. מה פירוש כבר היה? איך היה? הרי זה עתיד להיות. אומר שלמה המלך, תרים את המבט שלך למקום יותר גבוה. בעולם שלנו, בעולם הגשמי שלנו, יש עבר, הווה, עתיד. אבל מצד האמת, אצל הקדוש ברוך הוא, יש עבר, הווה, עתיד? אצלו הכל הווה. באותו זמן הקדוש ברוך הוא רואה את אברהם אבינו, שהולך לעקוד את יצחק, ורואה אותנו היום, ורואה את ימות המשיח. אצל בורא עולם אין עבר, הווה, עתיד. הכל פרוס לפניו. אז אצלו, גם שמבחינתנו נחשב עתיד, זה כבר היה. אז כמו שאתה לא דואג על דבר שהיה, גם אל תדאג מהעתיד, כי אצל הקדוש ברוך הוא העתיד כבר היה. נסביר את הדברים יותר. אדם שנוסע בכביש, נניח נוסע מתל אביב לירושלים, המקום שהוא היה בו לפני 5 דקות נקרא עבר. המקום שהוא יהיה בעוד 5 דקות עתיד. המקום שהוא נמצא עכשיו הווה. אבל אם מישהו טס מעליו במטוס באותה שנייה, והוא רואה בו בזמן את 3 הנקודות האלה. אצל ההוא שבמטוס זה לא עבר הווה עתיד. אצלו הכל הווה, כי הוא רואה את הכל באותה שנייה. זה שלמטה ברכב מצלצל לחבר שלו, תתארגן, אני תוך 5 דקות אצלך. ההוא שבמטוס מחייך כשהוא שומע אותו, כי הוא רואה שבעוד דקה בסיבוב הוא יגיע לפקק שהוא ייתקע בו 8 שעות. והוא אומר לחבר שלו, עוד 5 דקות אני אצלך. אתה לא רואה את העתיד. מי שלמעלה רואה את העתיד. כך גם כשהאדם יודע שהקדוש ברוך הוא רואה את העתיד. ומוביל את האדם למקום שהוא הכי טוב עבורו. האדם הזה הוא לא חי בדאגות. יש מצבים שמצד האמת הכל בסדר, אבל אנשים לא ישנים בלילות, רק מדאגות, מהמה יהיה. יכולה להיות דאגה אחת מהמה יהיה, של, מהבדיקות שצריכים לעשות או שכבר עשו, מה יהיו התוצאות? אנשים לא נרדמים, נכנסים ללחצים. רעיון עבודה שיש לו מחר, נמצא בלחץ, יקבלו אותי, לא יקבלו אותי. אבל אם הוא אומר לעצמו, אם התקבלתי או לא התקבלתי, זה כבר קרה. נתאר לעצמנו, אם אתמול הוא היה ברעיון עבודה ולא קיבלו אותו, אז הערב הוא לא ירדם מדאגה שאולי לא יקבלו. הוא יודע, לא קיבלו, אתמול לא קיבלו אותי, מה יש לי לדאוג? כך גם כשהוא אכול ספקות מה יהיה לגבי מחר, יאמר לעצמו, זה קרה. התוצאה של מה שעתיד להיות מחר, אם אני אתקבל לעבודה או לא אתקבל, זה קרה. אני עושה את ההשתדלות שלי. והקדוש ברוך הוא יעזור. יש פסוק שהזכרנו אותו כמה פעמים, שכשאדם נמצא בלחץ לקראת רעיון, לקראת מבחן, תמיד יזכור את הפסוק, לאדם מערכי לב ומהשם מענה לשון. לאדם מערכי לב, אתה מתכנן מה לומר, כי עליך מוטלת חובת ההשתדלות, האדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו. אבל מה אתה תאמר בסוף? מהשם מענה לשון. הוא ישים לך בפה מה לומר. אבל אתה, אל תהיה אדיש, תעשה את ההשתדלות, תתארגן, תתכונן, מה לומר, מה שצריך, אבל בסוף, מהשם מענה לשון. זה גם סגולה, בפסוק הזה יש גם סגולה, וגם מבחינה נפשית יש בו רוגע. מרגיע על ידי הסתכלות בריאה, הסתכלות נכונה, שאתה עושה את ההשתדלות שלך, אבל הקדוש ברוך הוא יעשה את מה שצריך.